השולחן ערוך כתב, המחבק או המנשק אחת מהעריות שאין ליבו של אדם נוקפו עליהם כגון אחותו הגדולה ואחות אביו וכיוצא בהם, אף על פי שאין לו שום הנאה כלל, הרי זה מגונה ביותר, ודבר איסור הוא מעשה טיפשים, שאין להתקרב לערווה כלל בין גדולה בין קטנה, חוץ מהאב לביתו והאם לבנה. בדין איש הצריך ללכת לרופאה, מעיקר הדין נוהגים בזה היתר אם היא הרופאה נצרכת אליו ואין רופא אחר. אומנם אם הוא מרגיש שדבר זה מביאו לידי ערעור, הרי זה אסור, וכן אישה שהולכת לרופא ומרגישה שמביאה לידי ערעור, אסור, וההכרעה בזה. כל אחד לפי מה שמרגיש, שהרי ערעור שייך להרגשת כל אדם לפי מה שהוא. ואם הרופא מתנהג בפריצות, אסור ללכת אליו אפילו במקום פיקוח נפש. בזמננו שמצוי רופאים פרוצים ומתנהגים בדרך חיבה, ואף האישה נכשלת בזה, יש להקפיד לנשים ללכת דווקא לרופאה, לעשות עיסוי שמשפשפים בגוף אנה ואנה, אישה לאיש ואיש לאישה אסור. רופא שיניים שעוזרות להם נשים שעושות שאר פעולות חוץ מעצם הרפואה, כגון שאיבת הרוק, אין לחוש כיוון שאין כאן נגיעה להדיה. ואף אם יערה, הרי זה נגיעה שלא בכוונה. בדיקות דם אצל אישה שצריכה למשש ולחפש אחרי הווריד, זה יותר מסתם נגיעה שלא בכוונה, ויש לחוש שיבוא לידי ערעור וחיבה, והדבר תלוי לכל אחד לפי מה שמרגיש. ואם אינו מרגיש בזה שום ערעור, אין בזה איסור מן הדין. חולה הולך לרופאה ויש לו אפשרות ללכת לרופא. נקרא רשע כיוון שזה נחשב שיש לו דרך אחרת ללכת בה. איסור השתמשות באיש ההולך אצל רופאה או אחות, או אישה הולכת אצל רופא. עיין בשולחן ארוך, יורד דעה סימן שין למד ה' סעיף י'. ילדה קטנה מבקשת שיעביר אותה את הכביש, מותר ליתן ליד, אך אם היא ילדה יותר גדולה, יתפוס בדש בגדיה ויעבירנה. חיבוק ונישוק סב עם נכדתו, או סבתא עם נכדה מותר, אבל סב עם נינתו או סבתא עם נינה, אם היא קטנה שאין בזה משום ערעור, הרי זה מותר. אך אם היא גדולה יותר שיכול להיות בזה ערעור, אין בזה היתר. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.